רציתי לרקוד. לא, סליחה, תקשיבו לזה. רגע, נקטור את עצמה עד הסוף. נו. זה ממש חמוד, חברה שלי סייעת עשתה את זה. בת כמה היא? יש סייעת בת... יאללה, נו, שים שיר, גו! יאללה, סרטון אחרון, אין לי הרבה בטריה, גו! שים. נו, זה מצלם כבר. אוי, כמה זמן לא שמעתי את השיר הזה. למדת פעם משהו כזה? לא, זהו, עכשיו הוא כבר עושה שטויות. תיקי לא! נראה לי מישהו פה לא לקח את הלינה. תוריד חולצה! תוריד נכנס! פעם היה לי קטע מטורף שהופעתי עם קימונו ומתחת לקימונו היה לי טישרט. אז הורדתי את הטישרט והצמדתי אותו לחזה שלי ואז בשלב פשוט צלשתי את החולצה וכולם היו בטוחים שקראתי אותה מעליי. הבן זה לא חושב